קנה אותם בזול וקשר אותם בגול, הם היו בסך הכל זוג נעליים. זאת הייתה אותה קשירה שסמלת המחירה שנתנה את האליפות לירושלים. את הפנדל הוא בעט משישי ליום שבת, הוא העיף אותו ישר אל השמיים. ולדדש הוא נתן אליפות וגול קטן שקשר ברחבת הנעליים. והפועל מקום שני בגלל טייב הגרמני. אז בוא נחנוק את איתן טייב ונקבור אותו מהר, שלא יקרה דבר כזה יותר. נחנוק את טייב, נתלה אותו על חבל ונשים אותו על צלב. נחנוק את טייב עד שהמאיים ייכנסו לו ללבלב. וחלפה עונה שלמה והגיעה הנקמה, בית שאן ירדה לליגה השנייה. זה היה סופו המר של הסרט שנגמר על קבוצת הסמרטוטים הענייה. אך את טייב לא נשכח, לא נמחל ולא נסלח, ונרדוף אותו עד שיהיה בקבר. על הראש שלו נדפוק עם פטיש וגם עם בלוק, שבכל העצמות יהיה לו שבר. איתן טייב צריך למות, הוא השם שאין אליפות. אז בוא נשרוף את איתן טייב ונקשור אותו לעץ, נשים לו רימונים שיתפוצץ. נשרוף את טייב, נחתוך לו את הגוף עם העדר ועם קלשון. נשרוף את טייב עד שהעיניים ייכנסו לו ללשון. בסיום אותה עונה בגמר גביע המדינה שוב שיחקנו מול בית"ר ירושלים. אבוקסיס המזדיין באותו יום התחתן ורצה את הגביע בידיים. עופר שטרית הבוגד הוא כמעט והתאבד, וגם הסידום קיבל את המגיע. פנדל שמו במשקוף כדי שאבוקסיס הקוף יישאר בחתונה בלי הגביע. והפועל במחזיקות, אבוקסיס רק יכול לבכות, כי אין גביע, אין אירופה, אין שום תואר, שום דבר. הסרוך של טייב זה מה שנשאר. נדקור את טייב, נרביץ לו עם קרשים ונתעלל בו בלי הפסק. נדקור את טייב עד שהכתפיים ייכנסו לו למרפק. איתן טייב, איתן טייב, איתן טייב המוכר, הוא לנצח ייזכר, המתכנן והמבצע של הפשע. אייל צור שופט מכור וארבל המחבל רשומים גם כן ברשימת הרשע. והפועל סגרה חשבון עם גביע בארון, ואיתן טייב מקנה יושב בבית על קורסה, רואה כיצד הצדק נעשה. ואם אתה לא מאמין תשאל את טייב.